מרוץ המזרונים הראשון. עשרות גברים ונשים נטלו ביום שישי האחרון חלק במרוץ המזרנים הראשון שארגנה חברת אמינח כחלק מתחרויות הטריאטלון שנערכו באילת במהלך סוף השבוע האחרון. הרעיון, מעבר לפן השיווקי המדליק, לאפשר למשתתפי הטריאטלון הפוגה ספורטיבית עם שכר נאה בצידה. למנצחים המתינה קורסת מסאז' מפנקת מבית אמריקן קומפורט. 40 משתתפים שהרימו את הכפפה, או יותר נכון את המזרן, נרשמו למרוץ שערכו 130 מטרים, ואשר החל לאורך טיילת הרויאל ביץ' מהמנקיז ועד לחוף הים, וכלל סיום רטוב במיוחד. כל מתמודד ומתמודדת סחבו על גבם מזרן יחיד שנקשר אל גופם ברצועה, ונאסר עליהם לדחוף או להתנהג באגרסיביות. את קו הסיום חצו ראשונים ניר דולב וורד אל קיים, אשר כאמור לקחו הביתה ספת מסאז' שתקל עליהם מן הסתם את המסע הלוקל שנשאו. יתר המשתתפים הסתפקו בחולצה, כובע וקרית ספורט ייחודית כפרס ניחום. קוראים לי חווה, ואני פה כי אני טריאטלטית. השנה אני מלווה את הבת שלי שמתחרה במקצה האליט נוער. וכדי לא להרגיש שלא עושים שום דבר, באנו לרוץ קצת היום, עם מזרון על הגב. קורסת מסאז'ים מפנקת, סופר דופר אקסטרה לארג'. ואיזה תוצאה צריכה להגיע? לקורסה, מה זאת אומרת? זו התוצאה. אני והקורסה הולכות יחד הביתה, הולכים יחד הביתה.